Perek Lamed Bet. En letzedek imloch melech, ulsarim lemishpat yasoru, vehaya ishke mahave ruach, veseter zarem, kefalgemayim betzayon, kecel selah kaved beeretz ayefa, velo tishena ene roim, veozne shomeim tikshavna, ולבב נמהרים יבין לדעת, ולשון עילגים תמהר לדבר צחות. לא יקרא עוד לנבל נדיב, ולכילי לא יאמר שוע, כי נבל נבלה ידבר, ולבו יעשה אבן, לעשות חונף, ולדבר אל אדוני תועה, להריק נפש רעב, ומשקה צמא יחסיר. וכלי כלב רעים, הוא זימות יעץ, לחבל עניים באמרי שקר, ובדבר אביון משפט, ונדיב נדיבות יעץ, והוא על נדיבות יקום. שאננות קום נשמענה קולי, בנות בוטחות האזנה אמרתי, ימים על שנה תרגזנה בוטחות, כי כלה וציר אוסף בלי יבוא. חירדו שאננות, רגזה בוטחות, פשוטה ועורה, וחגורה על חלציים, על שדיים סופדים, על שדה חמת, על גפן פוריה, על אדמת עמי קוץ שמיר תעלה, כי על כל בתי מסוס קריה עליזה, כי ארמון נוטש, המון עיר עוזב, עופל ובחן היה בעד מערות עד עולם, מסוס פראים מרעי עדרים. עד יערה עלינו רוח ממרום, והיה מדבר לכרמל, והכרמל ליער יחשב. ושכן במדבר משפט, וצדקה בכרמל תשב. והיה מעשה הצדקה שלום, ועבודת הצדקה השקט ובטח עד עולם. וישב עמי בנווה שלום, ובמשכנות מבטחים, ובמנוחות שאננות, וברד ברדת היער, ובשפלה תשפל העיר, אשריכם זורעי על כל מים, משלחי רגל השור והחמור.